את החיים באיזה שביל תראה שני עולמות משפחה אחת. הביקור שלנו החל בצורה האופיינית. ראשון ירד מהסירה ג'וי מרקס, מנהלו של אגרוף אחד. זהירות עם הסחורה, שמעת? כך, לך קנה לך אישיות. אחר ירדתי אני, מקס ליבלין, כתבכם הצנוע. סוף מכאן, צוציק! ואחרון, כרגיל, אלוף העולם במשקל כבד, אגרוף אחד, מלאגן. איזה חור. היי, במי אני צריך לחבוט כדי לקבל משקה קר? ברוכים הבאים, רבותיי, אני רנאר דומונד, מנהל המוסד הזה. שמע חבר, אגרוף אחד הוא האלוף, מבין אותי? מגיע לו הטוב מכל דבר. נדיבות לבך בהחלט לא הכרחית, אבל מוערכת ביותר. אני לשירותך. אני באמת לשירותך. מר מלאגן, ברוך הבא לפינת עולמנו הקטנה. הרשה לי לומר, אדוני, עד כמה אנחנו שמחים לארח אותך כאן. כן, כן, מה שתגיד. היי, חשבתי שלא יטרידו אותי כאן. קראנו על כל מעלליך בעניין רעי. על מה מקשקש הזקן הזה? הוא אוהב את הכתבות שלי. הרשה לי להציג את ביתי, ג'יין פורטר. שלום. שלום מותק. וזה בעלה, טרזן. שלום. היה לי ברור שטרזן אינו כמו האנשים שפגשתי עד כה. כמובן שלא כולם התרשמו כמוני. תראה את הקופיף. בבקשה, מה דעתכם להיכנס ולנוח? כל זה מחזיר אותי לימי האגרוף שלי. אני מקווה שמר מלאגן יחתום על כפפות האגרוף הללו כמזכרת לביקורו שאוכל לנצור לנצח. או למכור לה במחיר. הייתי מתאגרף לא רע בעצמי בתקופת הלימודים. משקל נוצה, כן? אני משתמש במשקל נוצה בתור קסמי שיניים, סבא. לא אשכח קרב אחד מול ספוטיסווד רובינסון. ספוטי קראנו לו. לא יכלו לראות אותי מרוב מהירות כשביצעתי את המהלך שלי. שמאל, ימין, שמאל, ואז שמאל נוסף, ועוד שמאל. או אולי ימין. עברו כמה שנים מאז. בכל מקרה, ביצעתי שמאל נוסף, ואז... מר מלאגן, אגרוף אחד, אתה בסדר? אתה יכול לשמוע עוד לא אותי? התכוונתי לפגוע בו. ברור שלא. בכל זאת הוא קיבל את מה שמגיע לו. וואו, איש הג'ונגל הזה יודע לחבוט. אני מעז לומר שהמתאגרף שלך מול איש הג'ונגל הזה הוא קרב שמעריצי אגרוף ישלמו לראותו, מה? כן, ישלמו הרבה ידידי. ברור שזו הייתה תאונה, אבל ידעתי מיד. אגרוף אחד לא היה הטיפוס שיעבור בשתיקה על התעלפות. כמה אצבעות אתה רואה? כן, מי מכם רוצה לדעת? קום על הרגליים, אלוף. מה פגע בי? כדאי לך לשאול מי פגע בך, אלוף? זאת הייתה תאונה. אני ממש מצטער. כן, היה לך מזל גדול. כמובן, סתם מעידה קטנה. אתה לא נראה כאילו נפגעת בכלל. אני קרב חוזר. קדימה, חבר, אני מוכן. הפעם לא יהיה לך מזל. וואו, אלוף. לא צריך למהר לשום מקום. אם אתם מתכננים להתאגרף שוב, ואני מקווה שזה מה שתעשו, אני יכול להציע אולי זירה קצת רווחית יותר? כן. זירה שתמכור כרטיסים יקרים. אבל אני לא רוצה להתאגרף. מה? בבקשה, תסלח לטרזן, מר מלאגן. כל זה היה תאונה טיפשית. אבל זאת תהיה תמונה מדהימה. היי, מי משלם לך? מספיק לדבר, קדימה בוא, תכף ומיד החוצה. אמרתי לך, אני לא רוצה להתאגרף. אתה חייב לסלוח לטרזן, אדוני. הוא גדל בג'ונגל ואינו מבין את המסורת התרבותית בין שני גברים שחובטים זה בזה עד כלות. זה יכול... אני חושב על ניו יורק סיטי, אצטדיון חוץ. אלוף במשקל כבד מול מלך הג'ונגל. העיתונות תחגוג על זה. כן, כמובן. כנציגו של טרזן אצפה ל50% מהמחירות. מה? איפה אתה חי? 5% יקנה הרבה פיסות בד לבחור שלך. 40% זה שהכל מבוטל.